בשנים האחרונות התקבל מנהג נפלא ועצום, זה התחיל מאומן, בחצות היום, ב-12 בצהריים, אומרים רבבות ואלפים, מאות אלפים של אנשים ביחד את התיקון הכללי. התיקון הכללי שגילה רבנו זה סדר מיוחד של אמירת התהילים שפותח את כל השערים בשמיים. בשעה שאנחנו בערב ראש השנה מתקבצים כולנו ביחד, רבבות ומאות אלפי אנשים, להגיד את התיקון הכללי בכל רחבי העולם, על ידי זה אנחנו פותחים שערים של רחמים וחסדים עצומים ונוראים לכל עם ישראל ולכל אחד מאיתנו באופן פרטי. לכן עניין גדול מאוד שנתחזק ביחד להגיד בחצות יום של ערב ראש השנה את התיקון הכללי, ובוודאי שנמתיק ונמשיך השפעות וגזרות טובות לכלל עם ישראל. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.